זה לא קשור לכמה אתה מרוויח, כמה גדול הבית שלך או באיזה מכונית אתה נוהג. לא קשור למסיבות או טיסות לידים אקזוטיים, לא קשור לאינסטגרם, פייסבוק או טוויטר, לא קשור לאיך אתה נראה ואיך תצא בסלפי, ואם יש לך את האייפון החדש או את הנעל שכולם מחכים לה. זה קשור לדרך שבה גדלת, חונכת, עוצבת, ה-DNA שלך, האופי, הווינריות. זה הצבע הצהוב שזורם לך בעורקים, אותו צבע שגרם לך לכבוש את הפסגות הכי גבוהות, רק כדי לגלות שהסיר עוד לפניך. זו ההיסטוריה, התהילה, המסורת, הניצחונות, ההפסדים, העבר, ההווה, העתיד. זה נטו אהבה לקבוצה, לצבע, לסמל. זה 100% מכבי.